היי, אני עירית שריר ממגנט חשיבה שיווקית אחרת, ואני רוצה לדבר איתכם היום על משהו שכל הזמן שואלים אותי. האם דף עסק בפייסבוק יכול להיות מרכז הפעילות השיווקית שלנו במקום אתר? אז כדי לענות על השאלה הזאת, אני מציעה לזכור תמיד כשאנחנו מדברים על פלטפורמות חינמיות, שני דברים חשובים. הראשון, ואולי הוא החשוב ביותר, זה הנושא של הסחות דעת. פלטפורמה חינמית בנויה על פרסומות. הם מרוויחים את הכסף במקום מכם מפרסומות. המשמעות היא שהם מציעים לנו להביא תנועה לתכנים שלנו, ואז הם מפתים אותה באמצעות הפרסומות ללכת למקום אחר. זאת המשמעות. אז חשוב מאוד להבין את הדברים האלה כשאנחנו באים לשקול את הדברים. בעיקרון, מאחר והפרסומות מותאמות בצורה הטובה ביותר לתכנים שלכם, מאוד הגיוני וקורה הרבה שמי שיופיע בפרסומות האלה יהיה המתחרים שלכם. כך שאם אתם מפרסמים שיעורים פרטיים באנגלית, אז אלה יהיו המתחרים שיופיעו בפרסומות. אם יש לכם תכנים שקשורים לאימון אישי או לחנות שמציעה פרחים או זרי שוקולד, אלה בסבירות גבוהה יהיו המתחרים שיופיעו בפרסומות. אז אם אתם בודקים אפשרות של אתר חינמי, של פייסבוק, כל הפלטפורמות החינמיות שיחליפו או יהוו את הבסיס, קחו את הדברים האלה בחשבון. הדבר השני שאני תמיד מציעה לקחת בחשבון כשמסתכלים על הדברים האלה, זה מי קובע את הכללים. אני חושבת שבפייסבוק המצב הכי חמור, מפני שמראש תפיסת הפיתוח שם אומרת, אם היינו מפתחים היום את פייסבוק, מתחילים היום, איך היינו בונים? כמות השינויים שם היא עצומה. במרץ החליפו את כל דפי העסק למה שנקרא טיימליין, אז עכשיו יש מבנה אחר ובאנר אחר וחוקים מאוד ברורים מה מותר לכתוב ומה אסור. קחו תמיד בחשבון שעדיף שהפלטפורמה שהיא מרכז העשייה השיווקית שלכם תהיה יציבה, תהיה שלכם, ושאתם תקבעו בה את הכללים. אז אני מניחה שאתם מבינים לאן אני חותרת. אני ממליצה בחום שהמרכז של הפעילות השיווקית, הפלטפורמה המרכזית בעסק שלכם, תהיה אתר שלכם, ופחות פלטפורמות חינמיות שמצוינות בעיניי כדי להזרים תנועה לאתר שלכם. אז אם אתם רוצים עוד טיפים, טכניקות, תובנות שיווקיות, איך למשוך לקוחות בקלות, אתם מוזמנים כאן למטה מתחת לסרטון, ללחוץ על הלינק ולהתראות בפעילויות הבאות.